כידוע, איסור גדול וחמור לקבל לשון הרע, לשמוע לשון הרע, אבל יש לדון מתי בדיוק חל האיסור. האם ברגע שמקבל את הלשון הרע, שומע אותו, או בכל רגע שהוא מאמין לדברים שהוא כבר שמע. יש מי שמצדד לומר שזה כמו איסור גזילה, שהגזלן עובר על הגזלה רק בעת שגוזל, ולא בכל רגע שמשהה את הגזילה אצלו. אבל יש שכותבים שהאיסור הוא בכל רגע. ומסמיכים זאת לפסוק בפרשת משפטים, לא תיסה שמה שב. כלומר שהאיסור הוא בנסיעת הדברים בליבו כרחונים. כך סובר מרן רב חיים קניאבסקי שליטא, לאור דברי המחמירים, אפשר להבין את דברי חז"ל שאומרים שגדול עונשו של מקבל לשון הרע יותר משל האומרו, כי האומרו עבר את האיסור רק פעם אחת בשעה שאמר, אבל המקבל לשון הרע עובר בכל רגע שמאמין לדברים. ויש מי שכותב שיש לדין הזה נפקא מינה ההלכה, יש לזה השלכה הלכתית למעשה, ילד שקיבל לשון הרע כשהוא עדיין היה ילד, ואחרי זה הוא גדל. אם נלך לפי דעת המחמירים, שהאיסור הוא בכל רגע שהוא מאמין, אז הוא עובר על זה גם בגדלותו. אם נלך לפי דעת המקלים, שרק בעת שהוא שומע לשון הרע עובר האיסור, הילד הזה לא יעבור על האיסור, וכן בגוי, ששמע בגויותו את הלשון הרע, ואז יתגייר. אם נאמר שבכל רגע ורגע שהוא מאמין לדברי לשון הרע, הוא עובר על האיסור, הגוי הזה שכעת הוא יהודי, עובר על האיסור כל רגע ורגע שמאמין. אבל אם נלך לצד המקל ונאמר שרק בשעת אמירת לשון הרע נמצא שהגוי הזה לא עובר איסור כלל וכלל.